נשמע? בסדר. מה? באת לראות את החופרים? כן. איזה יופי. יאללה, בוא. והגשתי לך מים צוננים לערבות צימונך בהסתר פנים מלווה את דרכך אהבת עולם אהבתי. אני עובדת. כאן אתה עובד כל יום? אני עובדת כל יום. טוב, כרגע אנחנו עובדים גם פה למטה. פה, גם מעבר, יש שם שתי מנהרות שאנחנו חופרים מתחת לאדמה. כשאנחנו חופרים מתחת לאדמה אנחנו מוצאים דברים כמו קירות של בתים וכל מיני חרסים שבורים של כלים שאנשים היו אוכלים בהם והמון מטבעות ועצמות של חיות ואנשים. זה דברים שהם נורא נורא מעניינים. טוב, פה יש לנו את הציוד שלנו, קסדה, כפפות וחולצה של העבודה כדי שלא נתלכלך. יאללה, תתלבש. יאללה. ממעמקים את קוראת אליי רק שאסתכל אלייך ויום אחד כמו 1000 שנים בעינייך עוד מעט תבני את הבית מאושרת עד כלות תחייכי לדרכך אהבת עולם אהבתי. טוב, כרגע אנחנו בעיר דוד, מתחת לאדמה, באתר שקוראים לו היובל. האזור הזה מתחבר עם גבעתי, ואז זה בסוף הופך לנו את שביל עולי הרגל. ארכיאולוגיה זה דבר נורא מעניין. אז יאללה, אנחנו נתחיל בחפירה קטנה ונורא נורא נורא עדינה. בסדר? לא יחבו את אהבתי ועובר הזמן והמרחק הזה כואב לך, אני יודע. בור בעדינות, בלי להעיף יותר מדי דברים. אוי, תראה מה מצאתי. מה מצאת? מטבע שכתוב על נתינה. ממש בא לי ללמוד על נתינה. אני יכול. שלום, ברוכים הבאים. איזה כיף לראות אתכם. יופי. בואו תשבו. רציתי היום לדבר איתך על נתינה. על? על נתינה. כן. על זה שאני ומורג היום חפרנו ומצאנו כמה מטבעות, ואחת מהן הייתה נתינה. וכל מטבע שמצאתי, אני רציתי ללמוד ממנו. אז אמרתי למורג, היי, מצאתי נתינה, אני רוצה ללמוד ממנו. והראשון שעלה לי לראש זה היה אתה. כן. ואני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. השאלה הראשונה שלי זה, מהי נתינה בשבילך? אני רוצה לומר לך שבפרשה שאתה תקרא בפרשת שקלים, כתוב בפסוקים ונתנו. ונתנו, אפשר לקרוא את המילה מימין לשמאל ומשמאל לימין. מכאן אנחנו רואים שמי שנותן הוא גם מקבל. ולכן יש לשמוח כאשר אדם יכול לתת, כי באותו רגע שהוא נותן, הוא למעשה מקבל את שמחתו של המקבל. אותו דבר בצדקה. אותו דבר כשמבקרים חולים. אנחנו רואים גם בנביא, הנביא מיכה אומר, מה הוא אומר? הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו 3 דברים. מי שיעשה את 3 דברים הללו, יגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, כסד משפט ואהבת חסד, והצנע לכת עם אלוקיך. אנחנו רואים שאהבת חסד הוא בין 3 הדברים שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד רוצה בחיי האדם, שהאדם חי בחברה, הוא לא חי לעצמו, הוא חי עם אנשים, ולכן יש קשר בין האנשים על ידי שאחד נותן ואחד מקבל, ואחר כך השני מקבל וזה נותן, וכך הלאה. סבא, כמו שאמרת לי מקודם, שהנותן מקבל והמקבל נותן, כן.
אז האם סיפור האימוץ של אבא שלי, כן. מבחינתך, כן. זה שקיבלת אותו, כן. גם נתת. נכון, שאלה מעניינת, שאלה יפה. עכשיו תראה, כשאנחנו קיבלנו, לא ידענו איך יעברו השנים. אבל עדיין גידלתם אותו. זה בדיוק, אבל לא ידענו איך לקבל אחר כך. זאת אומרת, אנחנו שמחנו, הם היו קטנטנים, הם לא ידעו מה הולך להיות ואיך יהיה. אז זה יוצא בסופו של דבר שאנחנו נתנו בלי לדעת מה נקבל. אחר כך שקיבלנו, אז אתה... זה כמו הפרשה שלי, נעשה ונשמע. מה? נעשה ונשמע. נעשה, קודם עשינו, ואחר כך אנחנו נהנינו מזה. לא אחר כך, עכשיו. כן. כן. רק אני מצטער שסבתא בתיה לא זכתה לראות את כל ההנאה הזאת. מה היא כן זכתה לראות? היא זכתה לראות ששני הילדים התחתנו, והיא זכתה לראות נכדה אחת. זילבון. מה? כן, נכון. אז היא זכתה. אז הזכות הזאת עומדת לזכותה גם בשמיים. יאללה, תודה סבא. אז זה הנתינה. זה הנתינה שהיא קבלה בחזרה. היי, מצאתי מטבע שלישי שכתוב עליו תורה. מי אני יכול ללמוד את זה? במדבר החיים מסעך מפרך והגשתי לך מים צוננים לעקבות שלום מלאכים, מה שלומך? ברוך הבא, איך אתה מרגיש? בסדר. איזה יופי שבאת. עולם בוא, אהבתי כן מתוק. בצאתי לקראתך מצאנו מטבע אחד שכתוב עליו תורה, והראשון שעלה לי לראש בשביל תורה, זה אתה. אז אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. מה זה תורה בשבילך? תורה, השורש של המילה תורה זה הוראה. תורה שקיבלנו על ידי משה רבנו מהר סיני, מורה לנו איך אנחנו צריכים לחיות, איך אנחנו צריכים להתנהג, איך אנחנו צריכים להתייחס אחד לשני, איך אנחנו צריכים להתייחס לבורא עולם. ובאופן כללי זה התורה. איך אתה, תודה, ואיך אתה, מה זה התמדה בשבילך? התמדה? לא להתייאש, למרות שזה קשה, למרות שזה לא פשוט לשבת כל כך הרבה שעות וללמוד, אבל אם כל כך רוצים, אפשר להתמיד בתורה אם אוהבים את זה. אם אוהבים, אז הכל קל. עם הזמן מתחילים לאהוב את זה. כן, בוודאי. בוודאי. מה העצה שלך בשבילי להתמדה? להחליט שאתה רוצה ללמוד, ולפני זה קודם לאהוב את מה שאתה רוצה ללמוד. תורה או דברים אחרים להבדיל. האם סבא יצחק אהב ממש לזה? הוא היה מתמיד כמוך בלימוד תורה? הרבה יותר ממני, ואם כבר מזכירים את סבא יצחק עליו השלום, רואים את התמונה שלו פה, בדיוק מחר זה יום הפטירה שלו. יפה. אז אני לא זוכר שפעם הייתי נכנס, גם כשהייתי ילד, גם כשהייתי בחור, גם כשהייתי נשוי, גם כשהייתי אבא, תמיד הייתי בא לבקר את סבא יצחק, תמיד היה יושב על המיטה שלו שם, והיה עם ספר בידיים, תמיד. סבא, אני יודע שאתה צורף וטוב ויש לך הרבה דברים יפים, אבל איך זה מסתדר עם הלימוד תורה?
ללמוד באופן תמידי זה מאוד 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 קשה. אז כדי שלא יימאס וכדי שלא ישעמם, אז מתעסקים גם בדברים אחרים שאוהבים. אני אוהב לעשות את זה, אוהב גם לעשות את זה. אבל בשני הדברים האלה, המכנה המשותף הוא התמדה. אם אתה מתמיד, אז יוצאים לך דברים יפים. הן במוחשיות והן ברוחניות והן בגשמיות. מצאתי עוד מטבע שכתוב עליו גבורה. מעניין ממי אני יכול ללמוד את הגבורה. בימים ובלילות חיפשתי את שאהבה נפשי. כן? או, ברוך הבא, מלאכי היקר, מזל טוב על הבר מצווה שלך. שתזכה, מלאכי, שתזכה שמלאכיו יהיו לפניך, לשמורך בכל דרכיך. מפציעה, כל דודי דופק, הגיע כבר הזמן. מצאתי כמה מטבעות, ועל כל מטבע שמצאתי, רציתי ללמוד. וכשמצאתי את המטבע של הגבורה, אז הראשון שעלה לי לראש, וגם של אמא, זה עזרא יכין. אז נסענו לכאן ורצינו ללמוד על גבורה. איך אתה מחשיב מעשה גבורה? מעשה גבורה זה לעשות דברים שנראים קשים, אבל חשוב לבצע אותם. זה לא חייב להיות רק בקרב. זה נגיד, יש קושי לרוץ לאיזה מקום בשביל להציל איזה ילד שבמצב מסוכן, או לרוץ לכביש, להציל מישהו שבסכנה שידרסו אותו, וגם קושי אחר יש. למשל, אתה שומע על מישהו שמצבו קשה, שאין לו לחם בבית, ולך אין הרבה לתת לו. קשה לך עד שאתה עובד ומשיג את הכסף בשביל לאכול, אבל אתה מוותר ואתה מתחלק איתו באוכל שלך. זה גם כן גבורה. מעשה שבו היית צריך להוציא מעצמך גבורה. מעשה גבורה. כן, זה שתכננתי לחסל את הרמטכ"ל האנגלי. הסיכוי לצאת חי היה קלוש מאוד. ומה לא עשיתי, חשבתי, אני הולך כמו דוד שהולך להרוג את גוליית. אבל לא אישרו לי את הפעולה. אבל זה כאן באמת, אם היית עושה את זה, זה היה מעשה גבורה אדיר. ובכלל, עצם ההשתייכות למחתרת זה גבורה, וכל פעולה שיוצאים לסכנת מוות. אבל מה שגורם לאומץ, הדבר הגדול ביותר, אתה יודע מה זה? מה? אהבה. אנשים לא אמיצים, אבל שרואים אדם יקר להם בסכנה, מסכנים את החיים כדי לעזור. והאהבה שלנו לארץ ישראל לא נתנה לנו אפשרות לפחד. חייבים לפעול. חייבים לרוץ, חייבים זה, מצב של עם ישראל בסכנה. באירופה משמידים אותנו. ופה האנגלים שולטים, ולא נותנים יהודים לעלות לארץ. ועם ישראל זקוק לחירות. הידע הזה והאהבה הזאת לעם הזה, נתנה את האומץ. וזה צריך להבין גם כן. האהבה גורמת לאומץ. אדם מסכן את החיים שלו, כמו רועי קליין, אהב את החיילים שלו, הם יהודים, הוא אחראי עליהם. והגבורה הגדולה ביותר שראיתי בחיי, זה של חברי היקר, אלכסנדר לובוביץ'. שהאנגלים ייתנו אותו עינויים איומים, שיגלה להם שמות של חברים שלו, איפה נפגשים, איפה מסירים נשק, כי הם היו במבוכה, לא יודעים איך לטפל בנו. עינו אותו עינויים נוראים.
סבל סבל נורא, ולא גילה להם מילה אחת, מה שרצו לשמוע ממנו, בסוף רצחו אותו, מתוך ייאוש. עד היום לא יודעים איפה הוא תמון. האנגלים העלימו את הגופה שלו, שלא התגלו כנראה סימני העינויים. אז זה באמת, אני קורא לזה גיבור הגיבורים. אהבת ישראל, אהבת החברים שלו. היא שגרמה לסבל הנורא שהוא עבר. והתעקש לא לגלות להם. אומרים, אנחנו נפסיק לפגוע בך. רק תן לנו עוד שם אחד לפחות. הוא לא אומר להם. בבקשה, כל טוב לך. אני מאחל לך באמת שתתברך בברכת הכהנים, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונק, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. יאללה, תודה רבה. בבקשה. היי, תראו. מטבע שכתוב על המשפחה. שדי ימלא תאוות ליבו, יברכך יהיה סביבו, ויער אותו וישר נתיבו, לגמור ולשמור דרכי השם. ישמח חתני בקל אמונה, יישא ברכה מאת השם. ישמח חתני בקל אמונה, יישא ברכה מאת השם. לראשו יצווה ברכות עצומות, ויישא בכל עת כנהר שלומות, בו יבוא ברינה נושא אלומות, יזכה ויראה ישועת השם. ישמח חתני בקל אמונה, יישא ברכה מאת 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 השם. נתינה, תורה, גבורה ומשפחה. על ערכים אלה ועל ערכים רבים נוספים אני גדל. אני מודה לקדוש ברוך הוא, ואני מתפלל שכל חיי אדבק בהם, ויגדל להיות אוהב השם, אוהב אדם ואהוב על הבריות. שדי ימלא תאוות ליבו, מגן וצינה יהיה סביבו, ויער אותו וישר נתיבו.